יש לי כאן באפליקציה לדוגמה, אנחנו נמצאים בחודש ינואר 2025, אפשר לראות בפינה הימנית. למשפחה הזאת אפשר להגדיר הרבה מאוד סעיפים של תקציב, כפי שרואים במסך, מזון ופארמה, ביגוד והנהלה, תכולת בית וכן הלאה וכן הלאה. כדי להוסיף לדוגמה הוצאה, אני לוחץ על הפלוס בתחתית המסך, אני בוחר או הוצאה או הכנסה, סעיף ראשי, מזון ופארמה, אני בוחר במזון, שם בית העסק יוחננוב, לדוגמה, סכום ההוצאה 945, שולם בתאריך 11 לחודש, אני יכול לבחור עם זיכוי, תשלומים, עדיף כמה שאפשר בלי תשלומים, ולכן בחרתי בתשלום אחד, שילמתי בכרטיס אשראי, הערות, קניתי פירות, ירקות, בשר וחד פעמי. אם אני רושם את כל מה שקניתי ומה שהוצאתי, זה בעתיד יכול להראות לי מגמות, מה אני קונה יותר, מה אני קונה פחות, לפלח, כל אחד והפירוט שהוא רוצה. הוספת הוצאה.